אני ואשתי בחודש שביעי. היא עם תינוקת. אף נעל כבר לא מתאימה. אני בקושי הולך. הכרית בין הרגליים במקום מתחת לראש. כל חצי שעה קם להשתין. גם לזוז אני כבר לא יכול. אפילו תזוזת המחשבות מגבירות את הכאב. היום אשתי ילדה. אצלי הכאבים נשארו. עכשיו הבנתי. אני חולה. בן 29 בגוף בן 70. השרירים כבר לא מה שהיו אתמול. היום זה יום חדש. יש לשנות הרגלים וחשיבה. גרביים, שרוכים, לא יכול לבד. סקס, רק המחשבה גורמת לפרקוסים. לא בשבילי ולא בגילי. היד כבר לא נסגרת. קונה בקבוק שתייה ומתלבט. להביך את עצמי מול כולם? או לבקש מהמוכר שיפתח בשבילי. עומד ברחוב ורואה זקן הולך. והתודעה עצובה. יום אחד אהיה זקן. שוקל 60 קילו ולוקח 60 מיליגרם סטרואידים. כל החיים הייתי מגזים. היום אני רעב. מחפש בארון ודואג. חייב לאכול. וחייב גם לשמור. אני אוכל סטרואידים וחי בתחושת רעב. טס לטורקיה להכל כלול. מרוקן צלחת אחר צלחת. יום אחד הכדורים ייגמרו. יום אחד המחלה תיעלם. יום אחד הכל יחזור להיות כמו שהיה. או שלא. לפני שנה חליתי במחלת שרירים נדירה. המכונה תסמונת שולמן. ידיי נפגעו מהמחלה בצורה קשה. דווקא בגלל זה החלטתי ליצור פרויקט שאת כולו בניתי בידיים. הסרטון מתאר את החוויות שלי מהשנה האחרונה.